הסיפור של כל מיני ליקויים, אחר כך לא לגמרי תמיד ברור מה עושים עם הליקויים האלה, וגם בקרב ציבור המרפאות בעיסוק, יש חילוקי דעות מאוד גדולים לגבי איך זה נראה, מה זה עושה, איך מטפלים בזה, אם אפשר להיפטר מזה, אם זה משהו... אני לקחתי כל אחד מהם, וכתבתי את הקשיי החילה האופיינים שמאפיינים אותו ואת דרכי ההתערבות שבדרך כלל עובדות לגבי קשיים כאלה, וגם אספתי איזושהי אמירה לגבי איזה דברים הם אף פעם לא יהיו בעיות בביסוד חושי. בדרך כלל אני יודעת מה קרה לי, זאת אומרת, המידע כבר עובד. אני רק לא כל כך יכולה לשלוט בווליום. התגובה שלי לדבר שקרה בדרך כלל תהיה לא תואמת. חלשה מדי, חזקה מדי,